זהו, זה התחיל. כן, זה מקליט. וואי, תקשיבי, סוף סוף שהגיענו, מה שנקרא. מה שנקרא. כן, אנחנו חיכינו כאילו מלא זמן לעשות את זה. מלא תכנונים שלא קרו ולא יצאו, והנה עכשיו זה קרה. בגדול, איך אנחנו מתחילות? כאילו, מה אנחנו אומרות? אתמול נגיד אמרתי, לא זוכרת עם מי דיברתי, ואמרתי שאת באה אליי ושאנחנו רוצות לצלם, כאילו בכלל מוזר לי לקרוא לזה פודקאסט, אנחנו פשוט רוצות לדבר נכון, ולתעד את זה, כי הרבה פעמים דיברנו על דברים והרגשנו שהשיח בינינו, השיחות שלנו, גם תורמות לנו, כאילו שיח איתך תורם לי, ואני מקווה ששיח איתי תורם לך, ותמיד הייתה הרגשה כזו שזה יכול גם מאוד להגיע לאנשים אחרים, אולי לעניין אנשים אחרים, לגעת באנשים אחרים, כן, אז כאילו משם נבע הרעיון בכלל לשבת לדבר ולתעד את זה, כאילו בצורה מסוימת. לא כי אנחנו חושבות עכשיו שיש לנו איזה רצון מטורף לייצר פודקאסט עם כל הפודקאסטים שיש בשוק, אלא באמת כאילו לקחת משהו מאוד אותנטי שקורה, לתעד אותו, כן. נראה לי, לא? לתעד את השיחה שלנו, לתעד את התובנות שלנו מהשיחות שלנו. וכן, ובאמת, לכי תדעי, אולי זה ייתן משהו למישהו. אני חושבת שגם את וגם אני, בפעילות שאנחנו עושות גם באינסטגרם, אנחנו לא פעם מעלות דברים, ואז פתאום יש את המישהי או מישהו הזה שאומרים, וואלה, תשמעי, כאילו, זה עשה לי משהו, זה נתן לי משהו. ואת ואני גם שועלות ותיקות, מה שנקרא, שעברו איזה דבר או שניים בחיים שלהן. קטנים, אחת, דברים, שתיים, כן, לא, זה משהו. בקטנה, מינורי. כן, גם בנושא של רוחניות והתפתחות אישית, וזה מערכות יחסים, והחיים בכלל, שזה נראה לי התמודדויות כאלה ואחרות, שזה אפילו אמרנו משהו שנדבר עליו היום, על על התמודדויות גם ספציפית במצבים לא נעימים שאנחנו מרגישים בהם לא טוב, לא נעים, מרגישים מועקה, מרגישים כאב, מרגישים כעס, מרגישים זה, ואיך אנשים מתמודדים עם זה. אני חושבת שזה, איך אנחנו מתמודדים עם זה, איך אנשים אחרים מתמודדים עם זה, שאני חושבת שזה חד משמעית יכול לתת משהו. כן, זה כאילו בא מהמקום של, אני זוכרת שהיה לך יום ממש רע, היית ממש לא בטוב, מאוד נכון, מוצפת וזה, נכון, ודיברנו, ואני כחברה וכבן אדם שמאוד אוהב ואכפת לו ממך, ישר כאילו רציתי לקחת את זה למקום שעוזר לך, שנותן לך פתרונות, שחושב מה יעשה לך טוב, איך תצאי מהמצב הזה, איך, אפילו שאני יודעת שלפעמים אנחנו צריכים, וזה הכרחי, להיות בתוך השיט שלנו, בתוך החרא שלנו, נכון, אבל שאתה כל כך רוצה לעזור ורוצה לתת, אז לרגע אתה גם שוכח מהדבר הזה, מהדבר המאוד חשוב הזה של כאילו, תן לבן אדם שנייה להיות בדבר שהוא עובר, גם אם זה מאוד קשה, גם אם זה מאוד נורא, ופשוט תהיה שם, תקשיב, תכיל, אל תנסה לתקן. אל תנסה לתקן, אל תנסה לשנות, אל תנסה, פשוט אל תנסה, פשוט להיות. אז כשדיברנו על זה וזה עלה, אני זוכרת נראה לי את אמרת, הנה זה משהו מאוד טוב, שאפשר אפילו להתחיל ולדבר עליו. נכון, כן. נכון. כן, אני באמת, אני הייתי ביום כזה שפשוט הכל מהכל לא הולך, לא מסתדר. אה, אני אפילו זוכרת שזה היה קשור למערכת הבריאות, שיכולה להוציא אותי מדעתי במדינה הזאת, שזה כבר כאילו נושא בפני עצמו, מערכת הבריאות במדינה הזאת. לא ניכנס לזה, אבל כן, הייתי באמת ביום כזה. עכשיו אני, אה, נראה לי גם את, כאילו אנחנו, אולי זה כי אנחנו מזל גדי. רגע, שנייה, כאילו לא עשינו הקדמה בכלל, כי אולי יראו את זה אנשים לך תדעי לאן זה של יתגלגל. מי אנחנו, מי מה את? אנחנו, מי את? מי אתם? איך קוראים לכם? אפילו לא אמרנו איך קוראים לנו. צודקת. מה את עושה? מה אני עושה? איך? כאילו דווקא עכשיו, עדי, אנחנו כאילו, רגע, אנחנו עוד לא מתורגלות בזה. אז כן, דיברת על זה שכאילו שתינו מזל גדי, ואנחנו גם נולדנו באותו יום, שזה בכלל נכון, מטורף, אנחנו עוקבות, היינו עוקבות אחת של השנייה באינסטגרם, נכון, משך זמן, היה לנו רומן מאחורי הקלעים באינסטגרם, ואז מימשנו אותו במציאות, ואז נכון, גילינו שפאקינג נולדנו באותו יום. נכון, כאילו, וזה עוד יותר חיזק והעצים וחיבר את הנקודות, למה אנחנו כל כך מתחברות אחת לדרך של השנייה, ולעשייה של השנייה, נכון. כאילו, אז
מספרת עלייך? אני אספר עלייך? מה אני קודם כל, אני רוצה להגיד שאני חושבת שגילינו דווקא את התאריך לידה שלנו, כשדיברנו, כשהייתה לנו יום הייתה הולדת. לנו יום הולדת ולשתינו הייתה יום הולדת חרא. אפשר כאילו, בוא נכון! נגיד את זה, לשתינו הייתה לנו יום הולדת 40 זוועה, שלי. 40 שלך, 37 שלי, כאילו שתינו הרגשנו הכי מוזנחות שיש ביום הולדת, אף אחד לא זכר אותנו. נורא. אני לא ו... יודעת אם אף אחד לא זכר אותנו, אני פשוט חושבת שבגלל שאנחנו, ואני מרשה את זה, אני מרשה תרשי. להעיד על עצמנו. היינו חוגגות את החיים, את העולם, בשביל אנשים שאנחנו אוהבות והם נכון, חשובים לנו, אמ, ביום הולדת או ביום הולדת, אפילו לא יום הולדת 40, שזה איזה ציון דרך, זה לא רלוונטי בכלל, לא היינו נותנות לדבר כזה לעבור לידינו. ואני חושבת שהיינו בנקודה ביום הולדת הזו, שפתאום גם אתה עושה איזשהו בדק בית, מי בחיים שלי, למה הוא בחיים שלי, איך הוא בחיים שלי, וזה נותן לך כמו גושפנקה כזאת של, אוקיי, כמה אכפת לאנשים ממני, לא בהשוואה לכמה שאכפת לי מהם, אלא פשוט נקודה, מי רואה אותי, למה הוא רואה אותי, מתי הוא רואה אותי, כאילו זה נותן איזושהי הסתכלות על הדברים מאוד מאוד אותנטית בעיניי, נכון, מבלי מאמץ, מבלי לחפש כאילו עכשיו לבחון בן אדם, זה פשוט יוצא באופן טבעי. אז באמת הייתה לנו יום הולדת לא טובה, לא כיפית, לא סימפטית, כאילו נכון, בלשון המעטה. נכון. נכון, כן, וככה באמת גילינו שאנחנו לא מכירות, סליחה, שיש לנו את אותו תאריך יום הולדת, ואז נפגשנו, ומה שנקרא השער היסטוריה. כן. אמ, אנחנו שתינו מורות ליוגה, את מלמדת, אני לא, יש לציין. אני יותר עושה את זה עם עצמי, וזה מאוד נעים לי וכיף לי, ואני כן מגיעה אלייך לשיעורים על החוף, אני צריכה לחזור, כן, שישי הקרוב. ואנחנו שתינו מאוד בעולם הרוח, בעולם של ההתפתחות האישית, של ההתבוננות פנימה, של מה שקורה בפנים. אמ, אז אנחנו חולקות את אותו תאריך יום הולדת, את אותו מזל, הפרש של אה, כלום, כמה שנים, בקטנה. ואני חושבת שהרבה פעמים אנחנו כזה נדהמות מלגלות הרבה קווי דמיון בינינו גם. ואני גרה בעוטף, בקיבוץ יד מרדכי, ואני משם במקור. אמ, מרגיש born and פתאום raised. born and raised, זה מרגיש כזה פתאום נורא מוזר לספר על עצמי. אני צלמת, שזה העיסוק העיקרי שלי זה באמת בימים מוזר, אלו. למה מוזר לנו לספר על אני לא עצמנו? יודעת, כי למה? אולי כי אני מרגישה שאני כאילו, מה זה אני, מעניין? את שאת, מי אני מעניינת? כאילו, קודם כל, למי אכפת? את מעניינת נקודה, אני חושבת שיש לנו בעיה להכיר בחוזקות שלנו, יכול בדברים להיות. הטובים שיש בנו, ולהגיד את זה בריש גלי, הנה אני צלמת מוכשרת, יש לי המון מה לתת לעולם, מהמם. וזה נכון, כי אני כאילו רואה איך את מתקשה שנייה להציג את עצמך כאילו במקום מכובד ובמקום טוב, כי אני יודעת שזה פוגש גם אותי. אני יודעת כן, שזה פוגש אותי, כן, כאילו לבוא ולהגיד מה אני עושה, וגם להגיד שאני מאוד טובה במה שאני עושה. לקח לי לא מעט שנים להיות במקום הזה של בכלל לדעת ולהאמין שאני טובה במה שאני עושה. וברור, זה תקופות ולפעמים זה מתערער, ולפעמים אני מרגישה שכאילו, לא, כאילו מין תסמונת המתחזה כזה, אבל מהמם. גלשנו, כאילו את יודעת, כל אז פתח כזה בסדר, לדבר נותן לי אנחנו אמרנו שזה יהיה כמו הפודקאסט המדהים של דורין, המקסימה. זה פשוט יזרום, דורין, ומה שיהיה, יהיה, וזה לא, דורין. כן, ולא תהיה פה עריכה, וכן, ואני חושבת שזה דווקא יהיה חלק מהיופי שלנו, דרך אגב, של מה שאנחנו, שזה זורם. אז כן, אז אני צלמת, ואני מצלמת גם בתאורה טבעית, בחוץ, אנשים, אני מאוד מאוד אוהבת צילומים אומנותיים, מיוחדים, אני לא אוהבת את הדברים היבשים, אני אוהבת לצלם בני אדם, אני חושבת שאנחנו היצורים הכי מעניינים שיש בעולם הזה, בטבע, ובלי קשר לזה אני גם מאוד אוהבת לצלם טבע, ולצלם נופים ומקומות, שזה גם משהו שאני מאוד שואפת להגיע אליו, אפרופו הפצצה שהפלתי עלייך רגע לפני שפתחנו את כן, המצלמה. פצצה טובה. כן, פצצה בקטע טוב. אה, אז כן, זה חלק מהדבר שאני הכי רוצה גם לעשות, לטייל בעולם ולתעד.
לתעד, לתעד, לתעד. אני אוהבת את זה, זה מכניס לי אוויר בריאות, היכולת פשוט לתעד את החיים או רגעים מאוד מאוד ספציפיים בחיים, ולשמור אותם ולייצר לא מהם יודעת רגע, לא כאילו. יודעת אם שאלתי אותך, תמיד צילמת? לא, לא תמיד. למדת צילום בכלל? למדתי צילום, כן, לפני מלא זמן, וואי, לפני למעלה מעשור בגליץ, של רועי וואי, גליץ, זה כן. ותיק, זה זה של ותיק, פעם, זה כאילו של זה כזה פעם בית ספר של ממש, פעם. כן. ולמדתי שם, ובכנות, בהתחלה הייתי בטוחה שאני כאילו, שאני לא אמשיך בזה, הרגשתי שאני גרועה רצח, אבל משהו כל הזמן גרם לי להמשיך. נורא אהבתי לתעד, ופתאום גם נורא אהבתי לראות תגובות של אנשים שאני מתעדת אותם, מסתכלים על עצמם, וכאילו, רגע, יואו, זאת אני? כאילו, זה אני? מה, איזה, מי נראה ככה? כאילו, באמת, זה אני? ואני כאילו, כן, זה אתה, היי, איזה יופי, כאילו, תראה איזה יפה אתה, או תראי איזה יפה את. ואני חושבת שזה מה שגרם לי להמשיך, ולימדתי את עצמי לערוך, כי את זה לא למדתי, לימדתי את עצמי לערוך, ולאט לאט באמת את מתחילה להשתפשף, את מתחילה להבין יותר בתאורה, בקומפוזיציה, מה נכון ומה לא נכון לעשות, ולהרשות לעצמך כאילו, אה, לעוף על זה. לעוף על זה, וגם לפתח איזשהו קו שהוא שלך. זה לוקח המון זמן לעשות את זה, כי את כל הזמן חושבת שאת צריכה להיות דומה למישהו אחר. לקח לי הרבה זמן לנקות את זה ולהגיד, לא, יש לי איזשהו קו שהוא מרגיש לי נכון, וזה מה שאני אוהבת לעשות, שזה כזה סגנון קצת ישן, וינטג'י, מגורען כזה, אני מאוד אוהבת את זה, כמו פילם. כן. אמ, וכן, וזאת אני, וזה מה שאני אוהבת לעשות, ובין היתר אני גם מאוד אוהבת לכתוב, ליצור, כל מה שקשור לעולם הפנימי, אני מאוד אוהבת לדבר על זה, לכן אנחנו פה. גם קצת עלייך. רגע, אבל קודם אני רוצה לשאול, כאילו כן, אמרת יש לנו תחושה לפעמים שאנחנו צריכות להיות כמו מישהו אחר. נכון. למה? באמת אני שואלת. כי אני חושבת, כל דבר שאת נכנסת תכף אליו, אני גם אגיד לך איפה זה פגש אותי בעולם של היוגה. אז יפה, אז בדיוק גם מה שבאתי להגיד, גם אצלי בעולם של היוגה כשנכנסתי אליו, וגם בעולם של הצילום, ולפעמים גם כשהייתי בחורה צעירה יותר שנכנסת לחבורה חדשה של אנשים, תמיד היה לי תחושה שאני צריכה להיות כמו זיקית ולהתאים את עצמי, ולא לבוא עם הטביעת עין האישית שלי, או עם את יודעת, טביעת אצבע האישית שלי, כי הרגשתי שאני צריכה להשתלב, בין אם זה היה בביגוד, בין אם זה היה בצורת הדיבור שלי, או במוזיקה שאני שומעת, ממש כאילו הייתי לפעמים צריכה להרגיש שאני צריכה להתאים. אם אני אבוא אני ועם מה שאני אוהבת, אולי זה לא יתאים לה, ואני רוצה להתחבב. כן. אז וכן, כאילו שיקבלו אותי, שיאהבו אותי, כן. אבל לא כי אני מי שאני, אלא כי אני מתאימה. כי אני כי אני רוצה להרגיש שאני מתאימה, ולצורך העניין, נניח ביוגה או בצילום, כשזה הגיע למקום של, את יודעת, אני רוצה להתפרנס מזה, הייתי כל הזמן מרגישה צורך לחכות צלמים נורא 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 מצליחים, ולנסות להגיע למה שהם עושים. כי הם פיצחו את הנוסחה, את רואה, יש להם מלא עוקבים, יש להם מלא אנשים שמכניסים להם כסף, אנשים מזמינים אותם לבוא ולעשות עבודות באלפים של דולרים או שקלים או לא יודעת מה, ואני רוצה להיות ככה. כי מה שגורם להם להצליח, יגרום גם לי להצליח, בדיוק, כביכול. בדיוק. לקח לי הרבה מאוד זמן להבין שבסוף האנשים יבואו אליי בגללי, כי הם רוצים את החוויה של מה שאני נותנת להם, את האנרגיה שאני נותנת להם, את הנחת שאני נותנת להם, בין אם זה בצילומים או בשיעור. לתקופה הקצרה כשכן לימדתי אגב יוגה, זה הדהים אותי שאנשים לא רק חוזרים לשיעורים שלי, הם גם איזה מטורף ממליצים על זה, השיעורים שבן אדם שלי. חוזר, זה היה מטורף, וכאילו היו באים אליי בסוף כל שיעור, נותנים לי חיבוק ואומרים לי תודה, והייתי כזה, על מה? מה עשיתי? אני כן, בהלם, זה לא כאילו, מפסיק מה? להפתיע, זה לא מפסיק. גם היום אני יכולה להגיד לך שזה לא מובן מאליו וזה לא מפסיק להפתיע אותי, שאני רואה את אותם האנשים באים לשיעורים. כאילו, יש בזה משהו מרחיב לב, כן, כמו, אני לא יודעת כמו מה. כל דבר שאתה אוהב לעשות הוא מרחיב לך את הלב מן הסתם, אבל זה זה חמצן, זה דלק, כאילו שבן אדם בוחר לבוא שוב, כאילו אני מרגישה שאני אומרת את זה, אני מדברת על זה, וכאילו יוצא לי נדלק לך. ניצוצות מהעיניים, טי-ני-ני-ני-ני, כזה. כן, מטורף. אני? כן, את. את רואה כמה קשה לי? כאילו, את לא תדחי את זה, לא תדחי לדחות את את הרגע הקץ. הזה, לשאול אותך עוד שאלה. אני מורה ליוגה, מורה ליוגה.
אני מלמדת מיינדפולנס, מלמדת בודהיזם. לא יודעת אם להגיד, אני לא אוהבת להגיד מטפלת, כאילו, כי אתה מטפל במשהו אני חושבת מאמנת מנטלית גם. מקבלת אנשים בקליניקה לתהליכי ליווי, התפתחות. זה ככה בהגדרה יבשה. לרדת לעומק, אני חושבת שאני מגשימה את הייעוד שלי בחיים, כאילו לשם כך באתי לעולם. זה הדבר שהגעתי לכאן לעשות אותו, ואני רוצה לעשות מזה עוד ועוד ויותר תמיד. וכשדיברנו על להיות כמו מישהו אחר, כדי שיאהבו אותי, אני חושבת שבתחילת הדרך שלי כמורה ליוגה זה פגש אותי מאוד, כי אני לא מלמדת ויניאסה לצורך העניין. עכשיו היום בשוק של היוגה, מגעיל להגיד שוק של יוגה, אבל אין מה כן. לעשות, זה כבר הפך להיות לטוב ולרע משהו מאוד נפוץ, כי מצד אחד אנחנו רוצים להפיץ את היוגה כמה שיותר, אבל מצד שני זה גם מתרחב ונהיה נורא מסחרי, וגם איפשהו מאבד קצת מהערכים. גם הופך להיות מאוד פיזי ולא פחות נכון, מנטלי. נכון. אז הוויניאסה זה הצד החזק יותר של היוגה היום בחוץ, ואני לא מלמדת ויניאסה. אני מלמדת יותר ברוח האשטנגה, לא אשטנגה קלאסית, אבל ברוח האשטנגה, ואני יכולה להגיד שהתרגולים שלי הם לא מפוארים, אין לי איזה שהם ויניאסות מטורפות שאת באה ואת, וואו, איך עושים את זה עכשיו, ואיך הרגל מגיעה לפה, ואיך, את כן תפגשי את עצמך במקומות מאתגרים פיזית, אבל זה לא הפורטה שלי כמורה, ואף פעם לא הבאתי את זה גם, והייתי מאוד מאוד מתוסכלת מזה בהתחלה, כי ראיתי שרוב האנשים נמשכו לכיוון הזה יותר. שזה אולי יותר הקהל הצעיר של הבחורות הצעירות שמגיעות אולי בתור התחלה ליוגה מהמקום המאוד פיזי, וזה בסדר, שום דבר ממה שאני אומרת פה הוא לא שפיטה, הוא לא ביקורת, הוא לא מוריד או מעלה משהו כן. אחר. ואז שאלתי את עצמי, כאילו, האם באמת אני טובה במה שאני עושה? אני לא עושה את זה, כאילו, זה לא מה שאני נותנת. אז שנייה בכלל, למה אנשים חוזרים לשיעורים שלי? האם הם ימשיכו לחזור? האם הם ימשיכו לחזור לאורך זמן, או שזה יהיה פעם, פעמיים ויימאס להם? והייתי במקום מאוד לא רואה אותי, לא רואה את מה שלי יש לתת בעולמות האלה, את האיכות שלי. ואני חושבת שמה שכל הזמן מחזיר אותי למסלול זה השאלה למה אני עושה את מה שאני עושה. וברגע שאני שואלת אותי, ואגב, אני שואלת את עצמי כל פעם כשאני נכנסת לקליניקה או כשאני מתחילה שיעור, זה כמו כזה לקחת שאיפה עמוקה כזה ולעשות איזשהו פוקוס. אני שואלת את עצמי, למה את עושה את מה שאת עושה עכשיו? עונה לעצמי את התשובות, וכל המחשבות על האם זה מספיק טוב, רצון להיות כמו מישהו אחר, לתת מה הכל מתפייד, הכל נעלם, הכל זז הצידה, ואני נזכרת באמת למה אני עושה את מה שאני עושה בעולם הזה. כן, את עושה את זה מדהים, בא לי גם להגיד. אני זה אחת משתדלת. הסיבות ללמה התחלתי לעקוב אחרייך באינסטגרם, כי התכנים שהעלית פשוט עשו לי כאילו, קודם כל הם גרמו לי לחשוב. אני חושבת שאם את נמצאת בעולמות הסושיאל, ומעבר ללגרום לאנשים להוציא את הארנק שלהם ולקנות את מה שאת רוצה למכור, גורמת להם לעצור. שזה לא רע, אנחנו זה בוחרות. לא רע, אין שום אנחנו בעיה בזה. בוחרות את העשייה שלנו, וזה כן, בסדר, אבל כאילו, כאילו את מייצרת איזשהו ערך מוסף וגורמת לאנשים לחשוב ולהרגיש. אנשים נורא נורא קשה להם היום לחשוב ולהרגיש. כאילו יש משהו וזה גם מתחבר לנושא שרצינו לדבר עליו, יש משהו בלעצור שנייה ולחשוב ולהסכים להרגיש משהו שהוא נורא מפחיד. כן. כאילו נורא פתאום נהיה לנו זר, וקשה לנו נורא גם להתמודד עם זה, וקשה גם לאחרים, מסתבר, להתמודד עם זה. אמ, ואני חושבת שעצם העובדה שאת יכולה להביא בן אדם לשם, זה וואו, יפה שלי, וכאילו, וזה מה שעשה לי טוב, וזה מה שגרם לי גם להישאר, אני חושבת שזו וליצור איתך הזדהות. קשר. נראה לי שהמילה היא הזדהות, שאתה רואה בבן אדם את מה שאתה רואה בך. כאילו, אתה רואה חלקים שהם לא מושלמים, כי אין כזה דבר מושלם, ונראה לי שהזדהינו המון פעמים בתחושות של דברים שאנחנו מרגישות, ואני חושבת שמה שאני מביאה למדיה החברתית, זה באמת כנות.
וזה גם מה שאני מחפשת. כשאני גוללת ונמצאת, אם אני כבר נמצאת שם, זה להביא אמת, זה להביא כנות, ואני כותבת ומספרת ומשתפת על החיים האמיתיים, כמו שהם, על כל מה שעברתי בחיים, ועברתי לא מעט, ועברתי תקופות חשוכות מאוד, וסיפרתי עליהם ושיתפתי, ועד היום, כאילו, אני לא דוגלת או מתחברת או מאמינה בלהראות או להציג מצגי שווא של כן. חיים נוצצים, זה בסדר, דיברתי על זה גם לא מזמן ואמרתי שיש את החיים, ובחיים יש גלים של נצנצים, של גלימפסים של טוב, אבל בחיים יש גם המון כאב, סבל, קושי, עצב, ואני חושבת שזה האני מאמין שלי בכל מה שאני עושה, להראות את הצדדים של החיים האמיתיים, כפי שהם, על כל הגוונים שלהם. אמ, לא תמיד קל לעשות את זה, אתה חשוף מאוד, אתה מאוד מאוד חשוף, אבל אני נמצאת כבר בנקודה בחיים שאני לא מתביישת, כלומר זה לא דורש ממני אומץ, פעם זה היה דורש ממני אומץ, כי אבל מה יחשבו עליי, איך זה ייראה, מה יגידו, יאהבו את זה, כי זה נורא חשוף גם. מאוד, כן. מאוד, אבל אני לא מאמינה במשהו אחר, פשוט לא. כאילו, אני חושבת שכשאתה רוצה ללמד אנשים על הבפנים שלהם, על החיים, על איך להתמודד עם מצבים בחיים, אתה רוצה ללמד אותם גוף נפש, אתה חייב לחיות את זה, אתה חייב לחוות את זה על הבשר שלך, אתה חייב לדעת איך זה מרגיש, ורק מהמקום הזה אתה יכול באמת להעביר את זה החוצה לאנשים אחרים, אחרת כאילו, זה כמו שאני אומרת בשיעורי יוגה, כשאני לומדת, אני לא מלמדת עמידות ידיים, כי אני לא מתרגלת בעמידות ידיים ממש, אני לא מתחברת לזה, אז אני לא יודעת בדיוק איך זה אמור להרגיש בגוף, מה זה נותן, מה ה-benefit של זה, מה פחות, אז אני פשוט לא מלמדת את זה. לא מלמדת, אני מלמדת דברים שחוויתי על הבשר שלי, שהם חלק בלתי נפרד ממני, שאני מתרגלת אותם על בסיס קבוע, שאני מאמינה בהם, שאני מחוברת אליהם, ורק מהמקום הזה אני מאמינה שאפשר להעביר משהו הלאה באמת. אני חושבת אגב שזה מה שהופך אותך למורה כזאת מצוינת גם, כי את לא מתיימרת ללכת וללמד דברים שאת לא מבינה בהם. יש היום לא, הרבה מורים שעושים את זה, וזה מסוכן. מאוד. פיזית זה מסוכן, בן אדם יכול להיפצע כשמישהו מדריך אותו לעשות משהו שהוא בעצמו לא יודע איך לעשות זה. אגב, בעצמי גם כשלמדתי בקורס מורים ליוגה, כל מה שאמרת עכשיו היה אחד לאחד מה שהמורה שלנו הייתה אומרת לנו, היא הייתה אומרת לנו: "אל תלמדו אנשים דברים שאתם לא יודעים. זה בסדר גמור, אנשים יבואו אליכם בשביל מה שכן יש לכם, ואת מה שאין לכם, ואם הם ירצו ללמוד אותו, הם ילכו למקום אחר, הכל נכון, בסדר." כאילו, לא צריך. והיא אומרת: "בסוף מי שמגיע אליכם זה עולם, וצריך לשמור על העולם הזה, שלא ייפצע." גם מנטלית אגב, כי את יכולה ברור, גם לפגוע מנטלית באנשים במשהו שפתאום מוצאת לא נכון מהפה שלך, או לא יודעת מה, כאילו, את לא יודעת אף פעם איפה וזה פוגש מי שנמצא, וכמי שהייתה בשיעורים שלך, אני יכולה להגיד שזה פשוט, זה המסע הכי נעים ומרגיע ומחבר ואמיתי שיש. את גם כאילו, את לא, את גם מכניסה לזה טיפה מההומור שלך, ואת מכניסה לזה מהרוך שלך, וכשצריך טיפה להקשיח, אז את, וזה אפילו לא באמת ממקום של את קשוחה כאילו בטון שאת מדברת, את יודעת, זה כאילו להקשיח כאילו רגע, אה, איפה בגוף עכשיו להפעיל יותר כוח, איפה בגוף עכשיו יותר להרפות. ותמיד המסע הזה פנימה, את כל כך הרבה מדברת על החיבור הפנימי, שכאילו זה, לי ברמה האישית, אני לא יכולה לדבר בעד תלמידים אחרים, אבל אני רואה את זה מהחיבוקים שאת מקבלת. אה, לי ברמה האישית זה נעים, כי את יודעת, אני חושבת שביום-יום שלנו, הנטייה לברוח החוצה למה שקורה בחוץ, במקום שנייה להסתכל פנימה. זה מפחיד, כן, מאוד וזה מה מפחיד. שהיוגה עושה, היוגה אומרת לך: "תעצמי רגע עיניים, תגלגלי את העיניים פנימה. עזבי מה קורה בחוץ, זה שמה כל הזמן, תגלגלי שנייה פנימה, תסתכלי רגע מה קורה בפנים. בדקת רגע, מרגיש החלק הזה, מרגיש החלק הזה, איזה מקום אולי צריך קצת יותר אוויר, מה קורה בכלל, מה שלומי היום? איך הגעתי לפה היום?" זה דברים שכאילו זה כמו נשימה, אנחנו עושים את זה באוטומט, בול. אבל לפעמים, כן, גם זה כאילו צריך שנייה לעצור. ואצלך יש את האפשרות הזאת, גם בעמוד שלך,
וגם בלימוד שלך, ואני אפילו אגיד, כן, גם בטיפול שלך, ואין לי בעיה להגיד טיפול, כי בסוף טיפול זה בדיוק זה. זה האפשרות לעמוד מול בן אדם או לשבת מול בן אדם שבא אלייך לאימון הזה או הטיפול הזה, ולהגיד לו: "תסתכל רגע פנימה, בוא כן. נבין את הדברים שעוברים עליך, כי אתה צריך להסתכל פנימה. אני לא יכולה להבין מה עובר עליי כשאני מסתכלת החוצה. אני לא יכולה לפי מה שעובר על בן אדם אחר להגיד: כן, זה מה שקורה אצלי." זה לא עובד ככה. זה מאוד קשה להסתכל פנימה בעידן שאנחנו חיים היום. אני רואה, אני פוגשת נכון, הרבה אנשים צעירים בשנות ה-20 בשיעורים שלי, שלרוב גם אלו האנשים שבדרך כלל לא יחזרו לשיעורים שלי. כי אני מאוד מזמינה להסתכל פנימה. אני מאוד מאוד מזמינה, אפילו דורשת לפעמים בשיעורים להסתכל פנימה ופחות החוצה, בנראות של האסנה, של התנוחה, ואם אין לך איזושהי בשלות, בגרות אפילו, ורצון לחקור ולהסתכל פנימה, אתה לא תמצא את עצמך בשיעורים שלי לדעתי, כי שם אני מאתגרת יותר. נכון, שם אני מאתגרת יותר, וקשה היום לגילאים האלה בדרך כלל לעצום עיניים ולהסתכל פנימה, בגלל זה הם מחפשים יותר את הוויניאסה. ויניאסה, אני אגיד כזה דבר, אז יש לנו את האשטנגה ויש לנו את הוויניאסה. ויניאסה בעיניי, עבורי, לא משאירה יותר מדי מקום בשיעור להתבוננות פנימה, כי היא לוקחת אותך נורא לתרגול הפיזי ממקום של שום דבר לא צפוי, את לא יודעת מה הדבר הבא שהולך לבוא, אז איפה היד צריכה להיות עכשיו, איפה הרגל צריכה להיות, מה אני צריכה לעשות, אני מאוד עסוקה בלצלוח את התנוחה ולשמור על המעברים בין דבר לדבר. השטנגה, או תרגולים שהם ברוח השטנגה, הם נורא כרונולוגיים. יש איזה משהו מאוד חזרתי, לא נכון. מאוד, יש משהו זה חזרתי, כמו סדרות, כאילו. זה בדיוק ככה, כן, זה סדרות קבועות, וזה לוקח אותך פנימה אם את רוצה או לא רוצה, כי את כבר יודעת מה הדבר הבא שהולך לבוא. אז יש לך מקום להתבוננות. יש לך מקום להתבונן איך את נמצאת כרגע במשהו שאת כבר מכירה. נוצר איזשהו מרווח שאפשר יותר ליהנות ממנו ולשהות בו, מה שבעיניי, באופן אישי, פחות מוצאים בוויניאסה. לזה יש יתרונות ולזה יש יתרונות. בסדר, אני לא אומרת חסרונות כי אין חסרונות בעיניי, אתה יכול רק לקחת. אז לזה יש יתרונות ולזה יש יתרונות, ואני חושבת איך הגעתי לזה? מלדבר על כמה קשה היום להיכנס פנימה, כי אנחנו חיים, אנחנו מאוד מוסחי דעת, במיוחד עם המדיות החברתיות, ומה נכון, שמציגים לנו, ואיך דברים צריכים להיראות, ואיך דברים צריכים להיות, ומה צריך לקנות, ומה צריך לעשות, ולאן צריך לטוס, ואיך החיים צריכים להיות, ובשנייה אתה כבר, אוקיי, רגע, ומה עם הבפנים? מה אתה מטפח בנפש שלך, במנטליות שלך, כי זה מדהים לדאוג לכל הדברים ה-so called חומריים האלה, אבל רגע, מה קורה עם הבפנים? מתי עצמת שנייה פעם עיניים ובדקת באמת איך את מרגישה? מה את צריכה? עזבי צריכה, מה את רוצה? מה נכון? אנחנו באמת באמת חיים באיזשהו מרוץ, שכדי לאסוף ולמרכז את עצמנו פנימה ולהעז לעצום עיניים ולהסתכל פנימה, נדרש המון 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 אומץ, נכון, המון. נכון. אנחנו כן דוגלות בלהיות אותנטיות, כלומר מה שנאמר הוא מה שנאמר, אנחנו לא, כאילו what you see is what you get, אנחנו לא עושות כאן איזושהי הצגה כדי למכור את עצמנו, להציג את עצמנו באיזשהו אור שאנחנו לא מתיימרות להיות שום דבר, וזה אני אגב יכולה להגיד שאני לוקחת השראה מאוד מאוד גדולה מדורין אטיאס, שהראיתי לך אותה קודם ואמרתי לך שבעיניי זה הפודקאסט הכי טוב בארץ. יש שם המון אמת, המון כנות, המון אותנטיות, המון רצון לשינוי טוב. בכלל כל האנשים שמגיעים להתארח שם הם אנשים יש מה ללמוד מהם, להקשיב להם, זהו, סתם, עלה לי. אני חושבת, תראי, קודם כל, דורין אטיאס יש לה חתיכת רפרטואר. זאת אישה שבאיזשהו מקום עשתה קריירה מלהגיד: "זאת אני". זאת אני, חברים, כאילו take it, leave it, היא גם עשתה קריירה מלפתח עור של פיל. כן. זה לא אומר ששום דבר אגב לא חודר אליה ולא מחלחל פנימה, בדוק שזה, ברור. אנחנו היא לא הכי אטומים. רגישה, היא הכי רגישה. אבל כן, אבל זה משהו שאני מאוד מעריכה בה. את היכולת לבוא ולהגיד: "אולי זה מפחיד אותי, אולי יהיה מי שיבקר את זה, אולי יהיה מי שיגיד ככה ויגיד ככה ויגיד אבל זה ככה, לא מה שמנהל אותי. אבל זה לא מה שמנהל אותי". ואת בדיוק. זה אני מעריכה גם בצורה אני. מטורפת, וזה גם האני מאמין שלי גם בעמוד שלי אגב, כי
נכון, אני הרבה פעמים נכון. כאילו באה את מלא מעלה פעמים סטורי מדברת על ומדברת על זה, דברים וכן, שבקלות אנשים יכולים להגיד כאילו: "אני לא מאמינה שהיא אמרה את זה עכשיו", או "איך כן, מאיפה יש וגם לה אמרו לי את אומץ", זה, או גם אמרו לי את זה, גם כתבו לי את זה, דברים על החיים שלי, על דברים שעברתי במערכות יחסים, בין אם בתוך המשפחה או במערכות יחסים עם גברים, וגם עם חברות או חברים. אני כאילו, זה לא שאני באה לדבר על דברים ולהגיד: "הנה ככה בפנים שלכם", אני קודם כל באה לדבר על דברים שעשו לי משהו, הזיזו אצלי משהו, לימדו אותי משהו, ואולי זה ייתן גם משהו למישהו אחר. ו אמ, אני אגב, במהלך הדברים והקורסים שלמדתי בחיי יוגה וצילום, אחד מהם היה גם קורס הנחיית מרחבים רוחניים של שני אדרי המדהימה. מדברת על זה הרבה, על הקורס אחת הזה. האנשים, כי תשמעי, כנראה הוא השאיר אצלך אולי לא המון. עשיתי איתו משהו ברמת אני לא אז מה? מנחה מרחבים רוחניים, אבל הוא עשה לי משהו, והמפגש עם שני, שאגב גם עשיתי לה צילומים בחווה שלה עם הסוסים ועם בעלה, זו עם הסוסים, זאתי אוקיי. וואו, איזה צילומים עם המטורפים האלה. השיער המטורף הזה, היא אישה, כאילו באמת אין לי מספיק מילים בשביל לתאר איזה אישה מדהימה האישה הזאת, והמסע שעברתי אצלה בקורס, והיא גם זאת שאגב באה ואמרה, כי במהלך הקורס היו המון רגעים שלמשתתפות בקורס, אפילו לי ביניהן, היו הצפות רגשיות מדברים שעלו, והיו מצבים נניח בקורס שמישהי בכתה, והאוטומט של כולנו היה לבוא והיא אמרה לנו, והיא כאילו על באה והיא אמרה: "לא, אנחנו לא מתקנות, אנחנו נותנות לה לבכות ולהרגיש, וכשהיא תרגיש מוכנה להגיד לנו מה היא צריכה, חיבוק, או פשוט לעזוב אותה, או לעצור שנייה, או זה, היא תגיד לנו." היא אמרה לנו, היא ילדה גדולה, היא אישה כבר, היא יודעת מה טוב לה, כאילו, סמכו עליה. ומאוד מאוד אהבתי את זה, וזה משהו שהולך איתי כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן מלווה אותי, ואני כל הזמן מזכירה לעצמי שזה לא המקום שלי לתקן אנשים. ואצלי זה גם לא מגיע, בכלל, המילה הזו לתקן, נכון, כי אין אצלנו אין זה לא דבר באמת, כזה, כי מה אתה מתקן משהו מקולקל. נכון. אבל אצלנו זה לא מגיע מהמקום הזה של לרצות לתקן, זה כמעט אף פעם לא מגיע לאנשים שאוהבים אנשים, כן, זה אף פעם לא באמת מגיע ממקום של אני רוצה נכון, לתקן, זה מגיע נכון. ממקום של אני רוצה לעשות לו טוב. אני רוצה אבל, לעזור, אני רוצה אבל, לתמוך. נכון, אבל, אני יכולה להגיד לך, מהילדות שלי, לצורך העניין, אמ, שהיה לאימא שלי, כפרה עליה, שאני אוהבת אותה, אהבת מוות, מה אני לא אעשה בשבילה, אבל היה לאימא שלי נטייה, כילדה, שהייתה מאוד רגישה ומתרגזת מכל דבר ובוכה מכל דבר ולוקחת אישית כל דבר, היה לה נטייה לבוא ולנסות לתקן את זה. ואצלה זה היה ממקום של, היא לא ידעה איך להתמודד עם זה. היא לא ידעה איך להתמודד עם זה, לא היו לה כלים להבין שהילדה שלה היא ילדה סופר רגישה, שמוצפת מאוד בקלות, שלוקחת המון על הכתפיים שלה, וחלק מזה גם קשור למערכת יחסים המזעזעת שהייתה לי עם אבא שלי, שמגיל מאוד צעיר נאלצתי לקחת על הכתפיים שלי את כל מערכת היחסים איתו, כי הוא פשוט לא היה מסוגל. והייתי התבגרתי מאוד מאוד מהר, והייתי מוצפת נורא נורא בקלות מכל דבר, והנטייה של אימא שלי הייתה לבוא ולהגיד: "למה לא חבל על הבכי, חבל על העצבים, חבל על הדמעות, למה את מתעצבנת? מה יש להתעצבן? ממה יש לבכות? אז קרה זה", אז כאילו, וזה גם, זה לא היה ממקום רע. גם ממקום שהיא לא ידעה בעצמה מה לעשות, והיא רצתה כאילו גם באיזשהו מקום להקל עליי, להגן עלייך, לשמור אז עלייך, זה אינסטינקט אמהי כן, גם. אז כאילו משהו בהבנה שלי היה שאני צריכה מאוד מאוד להיזהר. כשאני מרגישה לא כשאת טוב, מרגישה לא טוב. אני צריכה מאוד מאוד להיזהר, קודם נכון. כל מול מי אני מבטאת את זה, ואני צריכה גם לחשוב פעמיים אם אני בכלל רוצה לבטא את זה. כי אם אני אבטא את זה, אני אולי אפגע במישהו אחר. ופה נכנסת הבעיה הזאת של מה קורה כשבן אדם מרגיש בצורה מסוימת, ואנחנו רוצים להגיד לו, את יודעת, בן אדם עצבני, אנחנו אומרים לו, תירגע, אנחנו אומרים לו, חבל על העצבים, חבל על האנרגיה, נכון? היום זה חבל על האנרגיה. כן. אמ,
וכשבן אדם בוכה או קחי וכואב את לו, האנרגיה שלך למקום כן, אחר. כן, כל מיני סיסמאות רוחניות בשקל, שגם על זה אנחנו נדבר. או כשבן אדם בוכה וקשה לו, זה ישר לנגב לו את הדמעות, או להגיד לו: "אל תבכי יפה שלי", או "אל תבכי", או "את הכי יפה כשאת צוחקת", או "חבל על ה", כאילו, כן. "כשאת בוכה את לא יפה", נכון? החיים כמו השיר קצרים, המפורסם, חבל על כן. כל יום. אנשים פיתחו איזושהי שיטה ללא להתמודד עם מה שעובר על מישהו אחר, כי זה קשה להם. וברגע שזה קשה לי להתמודד עם מה שקורה אצל בן אדם אחר, אני לא מאפשרת לו לחוות את כל מה שהוא צריך לחוות. ואז הוא, מתוך המקום של אני מרגיש שאסור לי לחוות את הדבר הזה, דוחף את זה למטה. כן. אני מרגיש משהו? לא, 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 לא. אני לא רוצה להרגיש את זה. זה לא בסדר שאני מרגיש את זה, משהו אצלי לא בסדר, אסור לי להרגיש ככה, אסור לי להיות עצבני, אסור לי ואז לכעוס, אסור לי, אסור מגיע לי. העניין של בריחה, נכון, בריחות, בריחה לאלכוהול, בריחה לסמים, בריחה להתמכרויות נכון, לסקס, בריחה נכון. למיליון ואחת בריחות, כדי לא להרגיש, כדי לא להיות, כי להרגיש זה לא טוב, זה חלש, זה פוגע, זה כואב, לא זה להרגיש כאב, מביך. זה מביך, זה מבייש, לעשות הכל כדי לא להיות ברגש. זה קטע, כי זה מחבר אותי לפודקאסט שהתארחתי בו לפני 4.5 שנים. בדיוק איך שאנחנו יושבות עכשיו, ישבתי פה עם בחורה מהממת בשם יובל, והתארחתי בפודקאסט שלה ודיברנו, הנושא של הפרק היה מתי עליי להיכנע, או אני חושבת פחות או יותר, ודיברתי שם בדיוק על הנושא הזה, שרק ברגע, בתקופת משבר ושבר מאוד משמעותי בחיים שלי, שהסכמתי לפגוש את הכאב, פנים מול פנים, עין מול עין, רק אז התחיל תהליך של שינוי וצמיחה והחלמה אצלי מהמקום שהייתי בו, כי חיפשתי לברוח, כי התביישתי, כי לא היו כן, לי את הכלים הנכונים להתמודדות עם עצמי, כי הייתי אימא בתחילת דרכה, אז לא היה לזה פנאי בכלל, כי לא, כי למה להרגיש את הדברים הנורא רעים וקשים האלה שהרגשתי? ואז זה רק הידרדר והידרדר והידרדר והוביל לתהום מאוד מאוד גדולה, שהדרך משם לצאת בכלל הייתה סיפור אחר לגמרי, זה כבר שיח שנשב עליו בפני עצמו, ורק כשהסכמתי באמת להרגיש ולהיות במקום הזה של להתחפר לתוך העצב, לשהות בכאב, להביט בו, לקבל אותו, לחבק אותו, לאהוב אותו, כל המילים האלו שנשמעות מאוד so called פשוטות אולי לעשות אותן, בסדר, חבקי את העצב, אוקיי, בסדר. באמת עשיתי את זה, באמת באמת רק משם יכול להגיע שינוי, רק משם יכול להגיע ריפוי, וזה באמת מחזיר לנקודה שגם כשאנחנו פוגשים אדם שאנחנו מאוד אוהבים, ויכול להיות אפילו שעובר עליו יום חרא, אפילו לתת לו להיות ביום החרא הזה ולהגיד, אני פה בשבילך אם את צריכה משהו, אני אוהבת אותך, זה בסדר, קבלי את זה, יש גם סיטואציות כאלו בחיים, זו התמיכה הטובה ביותר שאפשר לעשות עבור בן אדם שאנחנו אוהבים. במקום לבוא ולהגיד, מה פתאום, קומי על הרגליים, צאי, שימי חיוך על הפנים שלך, תתלבשי יפה. נכון, אני לא אומרת בכל מצב להיבלע אל החרא, אנחנו לא רוצים להיכנס למקומות אה, דיכאוניים, מתמשכים וסיטואציות כאלה כבדות, אבל כל מקרה לגופו מן הסתם, לפעמים עצם קבלת הדבר כפי שהוא, זה הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות. באופן כללי בחיים, לקבל את הדברים כפי שהם. בבודהיזם קוראים לזה בכחותם, הכחות של הדברים. זה הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות. אפרופו בודהיזם, גם את וגם אני מאוד מאוד אוהבות את הספר של פאמה צ'ודרון המטורפת, כן. שהיא אמריקאית, שהפכה להיות נזירה בודהיסטית, והיא כתבה את הספר המטורף כשהדברים מתפרקים, שכל הזמן המליצו לי לקרוא אותו, ולא קניתי, לא קניתי, לא קניתי, איזה ובסוף ספר. שקניתי, וואו, מה וואו. שהספר הזה עשה לי. והיא כן. מדברת שם בדיוק על הדברים האלה. היא מדברת שם, היא אחת הדמויות הכי משמעותיות אצלי היא וואו, תקשיבי, בלמידה. היא היא גם חיברה לי את זה להרבה מאוד דברים אחרים. Speaking of, כאילו, כן, תראי את הספר. בצד הספה שלי תמיד, כאילו, לא יודעת וזה אם... ספר, תקשיבו, באמת, כאילו, המלצה מה זה? זה חמה. בייבל, זה בגדר כאילו כן, בלי, ותראו, בגדר זה לא איזה תנ"ך. ספר גדול, אין פה איזה 800 עמודים, אבל כל דבר שכתוב בו, כתוב כאילו בצורה
גורמת לכם לעצור רגע ולהגיד: "וואי, אני עושה את זה, אני עושה את זה." ואז גם להבין איך אפשר לעשות אחרת, כן, אולי לנסות לחשוב אחרת, לא להרגיש אחרת. היא מדברת שמה, בין היתר על מה קורה לנו כשאנחנו נתקפים בכעס, או כשאנחנו נתקפים בפחד, או כשאנחנו נתקפים בכאב, בעיקר הרבה מאוד שיח על כאב, כן. של קורה לנו משהו שהוא לא נעים לנו להרגיש, ויש ישר הימנעות, יש ישר רצון להיאחז במשהו, מהמם. ישר לדבר על זה, ישר לברוח מזה, להסתכל רגע באינסטגרם על רילים, ללכת לגלול איפשהו, לראות סרט. עכשיו, זה לא שזה דברים רעים, אוקיי? בואו כאילו נשים את זה, גם אין פה עניין של טוב או רע, יש פה עניין של הסכמה, להסכים, לפגוש, לפגוש. להרגיש. קורה לי משהו, מה קורה לי עכשיו? זה שאלות שאנחנו לא שואלים את עצמנו, זה גם מה שאמרתי לך על השיעורים שלך, שיש פה כאילו רגע אפשרות לפגוש את עצמי. איך אני היום? כואב לי משהו? גם לא חייב כאב פיזי. אולי קמתי היום בבוקר ופשוט הרגשתי כאילו לא טוב, אולי משהו כאב לי, אולי הרגשתי שאני תקועה בחיים שלי. זה כואב, זה מתסכל, זה מעצבן, אבל אנחנו באופן אוטומטי כאילו לא רוצים להרגיש. והיא בספר אומרת, אבל תסכימי איתי שלימדו אותנו ככה. נכון, נכון, מאז שאנחנו נכון, ילדים, לימדו אותנו שלהרגיש זה לא דבר טוב, אלא אם נכון, כן את מרגישה דברים חיוביים, את נכון, זה תרגישי. נכון. אבל זה מה שמלמדים, זה מה שמלמדים גם אבל בבית שתדעי ספר. לך, תדעי לך שהרבה פעמים גם כשאת מרגישה טוב, גם פה אגב, יודעים לשים לך סטופים. אל ברור, תעופי על עצמך כן. כפרה. מה, את עפה על עצמך? למה את עפה על עצמך? בואי, תנחתי, תנחתי. אבל אז כשאת נוחתת, שלא לומר מתרסקת, לא, לא, תקומי, תקומי. כאילו, אה, אלוהים, מה אתם רוצים ממני? איך אני אמורה לנווט בין הדברים? אז כאילו, ואני רוצה גם להגיד שבעולם הרוחניות יש המון, אמרתי מקודם, סיסמאות ריקות מתוכן. שבעיקר גורמות לאנשים לחשוב שתחשוב חיובי, יהיה חיובי, תחשוב, אבל אנחנו לא בנויים ככה. החיים לא בנויים ככה, זה בדיוק מה שאמרת בהתחלה, זה הגלים האלה. ולהסכים כשמגיע גל, בין אם הוא של שמחה, להסכים להגיד, וואי, אני שמחה, וטוב לי, וזה בסדר, ואני אעוף על עצמי, והכל יהיה בסדר, ואני לא פוגעת באף אחד, מותר לי להיות שמחה, וכשאני עצובה, מותר לי להיות עצובה. אחת הדוגמאות שאני תמיד נותנת בקליניקה, זה אני מבקשת מהבן אדם לדמיין פולס. אם את צריכה עכשיו לדמיין פולס של דופק, את הפס הזה כמו שיש במוניטור. נכון, עכשיו, מה קורה כשהפולס הזה עולה, יורד, עולה, יורד? יש תנועה, יש חיים, משהו קורה. יש תזוזות, יש תנודות. מה קורה כשהפולס הזה ישר? זה מעניין, וואי, תקשיבי, זה מדהים שאת אומרת את זה, זה בדיוק, מה בדיוק קורה? מה זה הדוגמה השתמשתי בה לא מזמן בשיחה עם שרון. וואו. מוות. אין כן, חיים, אין כן, תנועה. עכשיו, הדבר היחידי שמייצר חיים זה תנועה. אם אין תנועה, אין חיים. כל הזמן, הטבע שלנו, אם הוא לא בתזוזה, עונה מחליפה עונה מחליפה עונה, הדברים לא יתקיימו, לא נכון, יקרו. נכון, אותו דבר אצלנו, תנועה. אז התנועה הזו אצלנו באה לידי ביטוי בעולם הרגשי שלנו, בעולם המנטלי שלנו. אם אני לא אדע להיות בעצב, ברגש, בכעס וכן הלאה, איך אני אדע מה זה שמחה, מה זה התרחבות? אנחנו כל הזמן נעים בין קיבוץ לבין התרחבות. זו התנועה הזו, זו הפעימה של החיים. וכשאנחנו נמנעים מלהתבונן פנימה, אנחנו נמנעים מתנועה. אנחנו מסתכלים רק על דרך אחת. התבוננות החוצה, התבוננות כל הזמן חיצונית, לא מאפשרת לנו התפתחות, גדילה, ולא מאפשרת לנו חיים. נכון. אני גם רוצה כאילו להגיד רגע שאנחנו כל הזמן מרגישים שאנחנו צריכים לשאוף לאיזושהי שלמות מוזרה, או שהכל כל הזמן יהיה באיזשהו מצב מסוים, סטטי, כמו שאמרת, ואני כאילו רגע גם רוצה להחזיר אותנו לזה שאנשים תסתכלו באיזה עולם אתם חיים בעולם מורכב. מאוד. הכל פה מורכב מדברים קטנים שאתם לא רואים אותם אפילו, ועד לדברים גדולים ועצומים שאתם לא רואים אותם אפילו. אנחנו תלויים in the middle of nowhere על איזה כדור זה גם בבודהיזם מאוד מאוד נושא עיקרי, התלות ההדדית. זה בדיוק מה שאת מדברת עליו. אני לא אינדיבידואל, אני כן אינדיבידואל בעולם הזה, אבל אני קשורה בהכל, אני תלויה בהכל, שהכל הכל. זה רשת מורכבת וסבוכה, ולא במובן הרע של המילה, כן, אנחנו מורכבים.
העולם הזה הוא מורכב, העולם החי הזה גם יש לציין, אנחנו חיים על אישות חיה ונושמת, הבריאה ופועמת. הזאתי ופועמת, הליבה הזאת של כדור הארץ, המים, האוויר, הכל, כל מה שאנחנו רואים וזה, זה הכל מורכב מכל כך הרבה דברים, ברור שגם אנחנו נהיה מורכבים, כאילו ברור, ברור שכאילו אני לא אקום כל יום אותו דבר, ואני גם רוצה להגיד, אני גם לא כל יום, זה גם משהו באספקט הזה של הרוחניות, אני גם לא כל יום אקום ואגיד, וואו, תודה. לפעמים אני קמה ואני אומרת, אלוהים, איזה חרא. כאילו, אלוהים, אין לי כוח, אלוהים, קשה לי, רע לי, מר לי. עכשיו, אבל גם פה, כי אפשר ליפול לזה מאוד בקלות. גם נכון, פה, זה שחרא לי וקשה לי ויש לי תקופות רעות, זה לא אומר שאני לא מודה נכון, גם על מה שיש נכון, בתוך התקופות זה האלו. בדיוק זה, זה בדיוק זה. לפעמים אנחנו בגל שלא טוב, וזה לא אומר שאנחנו פחות מוקירים תודה על מה שכן, זה פשוט אומר שכרגע זה הגל, ואנחנו שנייה נעלה עליו ונגלוש אותו, או שזאת המערבולת, שזה אגב גם היה משהו שהעליתי באחד הפוסטים שלי, שדיברו על כאב. אמ, כתבתי שם על ההימנעות שלנו מהמערבולות הרגשיות האלה. עכשיו, מה קורה כשאנחנו נכנסים למערבולת ואנחנו מנסים לשחות נגדה? אנחנו מתעייפים. כן. זה נורא מעייף, זה וזה נורא לא רק מעייף. מעייף, קחי לדוגמה את הים. אם את נכנסת לים שהוא לא פלטה, שהוא לא חלק ויש גלים, ואת רוצה לצורך העניין נכנסת לעומק ופתאום מגיע גל, ואת לא מצליחה לצאת החוצה. מה את צריכה לעשות כדי לצאת? כדי להרגיש את ההקלה הזו של הביטחון הזה, ואני משתחררת מזה. את צריכה פשוט להרפות. נכון, והגל ייקח אותך החוצה, הוא ייקח אותך לחוף, למקום מבטחים, למקום רגוע יותר. מה יקרה אם אני איאבק? אם אני אנסה בכל הכוח בתוך מערבולת או בתוך ים סוער לשחות ולהיאבק, אני לא רק שאני אתעייף, אני נטבע, גם אשאר באותה נקודה, ואני גם יכולה לטבוע. אבל מה יקרה אם אני ארפה? אם אני פשוט אשחרר, אם אני אקליל, אם אני ארפה, אם אני אסמוך על הדבר, הגל, הים באופן טבעי, ישחרר אותי החוצה. זו התנועה של החיים. כשיש התנגדות מצידנו, זה רק יגדל ויגדל נכון, ויגדל. כשיש קבלה, נכון, כשיש אפשור, כשיש הסכמה להרגיש ולהיות ולשחרר, יש התרחבות. נכון, ולפעמים כדי להרגיש התרחבות, עוברים דרך המון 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 כאב. נכון, ואני כאילו, אני מאוד מבינה, זה תרגול של הרבה מאוד שנים. גם את אינסופי, וגם אני, כל הזמן, אינסופי. כל יום שעובר אנחנו מתרגלות את זה, ואני גם יכולה מאוד להבין, תראי, בסוף באינסטינקט שלנו, כשאנחנו חשים איזושהי סכנה, בין אם פיזית או בין אם רגשית, האינסטינקט שלנו הוא להגן על לעמוד, עצמנו. אני צריך להגן, משהו לא טוב קורה, נכון? כשאני נמצאת ברור. בהתקף חרדה, מה קורה לי, למה זה קורה לי, איך זה קורה לי, הגוף ישר נכנס למלא אדרנלין, מלא, הישרדות. כן, הישרדות. גם בגלים האלה, גם פיזית, אם אנחנו באמת בים, ואנחנו עכשיו עוברים את הזה, אנחנו באינסטינקט ננסה, אבל לפעמים יש איזה משהו חכם יותר, עתיק יותר מאיתנו, שאומר דווקא, תרפו, וגם על זה היא מדברת בספר. על להסכים להרפות, וזה כן. חלק ממדיטציה אגב, ואני גם רוצה כאילו להגיד שהרבה אנשים חושבים שמדיטציה זה, אה, כאילו על לשבת, ואוי איזה כיף לי, לא. מדיטציה זה בגלל שאנחנו מגלגלים את העיניים שלנו פנימה, ואנחנו פוגשים את המחשבות שלנו ואת הרגשות שלנו, זה יכול להיות מאוד מציף. והתרגול במדיטציה הוא יותר להסכים לפגוש את זה, להגיד, אוי מחשבה, אוי רגש, אוי, זה, ולא לייצר איזושהי הזדהות עם זה ולהתחיל לנתח את זה. למה אני מרגיש ככה? למה אני חושב ככה? מה זה פה את מדברת על, זה דווקא מיינדפולנס. כאילו דיברת על מאוד, מדיטציה וזה מיינדפולנס. אנשים לפעמים מתבלבלים וחושבים שמיינדפולנס זה סוג של מדיטציה, אבל לא, מיינדפולנס זה מצב תודעתי שאנחנו מגיעים נכון, אליו על ידי תרגול מדיטציה. עכשיו, מדיטציה יש מלא סוגים, מלא טכניקות של מדיטציות. נכון, בסופו של דבר, המיינדפולנס הגיע מהעולם הבודהיסטי. זה מה שהנזירים הבודהיסטים היו עושים פעם, יושבים ופשוט שוהים. זה תרגול מיינדפולנס, להיות עם מה שעולה, עם מה שמגיע. אז אני לא נצמדת לדברים, אני לא מזדהה עם הדברים, אני מזהה. אז הגיעה מחשבה, אני מזהה אותה כמחשבה ונותנת לה להיות. הגיע כאב בבוהן בזמן שאני יושבת במדיטציה, אז אני רואה את זה ככאב בבוהן ולא מעבר, נותנת לזה לחלוף. זה לאמן את התודעה שלנו להיות במצב הכרתי של מיינדפולנס. אז מיינדפולנס זה באמת מצב הכרתי שבו
אנחנו שוהים בדברים כפי שהם, בנוכחות ובאפס ביקורת ושיפוטיות, שזה החלק המאוד מאוד מאתגר בתוך התרגול הזה. נכון, כי להוציא ביקורת אה, מתוך הדברים שעולים בנו, זה הדבר המאתגר ביותר לעשות. כי אם אני יושבת ופתאום אני מרגישה כאב, אז מאוד קשה להגיד כאב ולהמשיך הלאה. זה ישר כאילו למה כואב, איפה כואב, מה גרם לכאב, מתי יעבור הכאב, וכן הלאה וכן הלאה. אני תמיד שואלת אנשים, כשאני מעבירה סדנאות מיינדפולנס, מתי פעם אחרונה נכחתם בזמן המקלחת? נשמע דבילי, נכון? מה יש להיות נוכחת עכשיו במקלחת? מקלחת, סימן טבעי, התנקיתי, צורך בסיסי, יצאתי החוצה. לא. מתי שנייה הייתם באמת במקלחת? מרחתם סבון על הגוף, הרגשתם את היד עוברת על האור עם המרקם של הסבון, נשמתם רגע את הריח, נכחתם באמת בפעולה שנקראת מקלחת. מתי באמת נכחתם בפעולה שנקראת בישול? לא, מבשלים, צורך בסיסי, עושים את אוכל, ממשיכים הלאה. אכילה. אנחנו אוכלים היום תוך כדי גלילה בטלפון. עכשיו, אני לא מעבירה ביקורת על אף אחד, אני בעצמי לפעמים עושה את הדברים האלה, כי על אנחנו אוטומט, אוטומט, טייס בורחים אוטומטי. לשם, כן, כן. מתי נכחתי באמת בכל דבר שאני עושה בחיים שלי? תחשבי אפילו נהיגה. כמה פעולה כל כך מורכבת, אם היינו צריכים כל פעם לנהוג מתוך מודעות, וואו, כאילו מה היה קורה על הכביש, אבל אנחנו נוהגים על אוטומט. תחשבי שכל פעם הייתי נכון, צריכה להגיד לעצמי, עכשיו תלחצי על הברקס, עכשיו תלחצי על הגז, עכשיו תעבירי הילוך, עכשיו אנחנו כבר מיומנים לעשות את זה באופן אוטומטי, וכך כל פעולה בעצם שאנחנו עושים באופן קבוע בחיים שלנו. לצחצח שיניים, ללכת לישון, לאכול, להשקות צמחים, להכין לעצמי קפה, הדברים מאבדים מהערך ומהמשמעות האמיתית שלהם, ואז מה קורה? רק חופשות הופכות להיות דבר נוצץ ומזמין, ווואו, כן, שם יהיה לי מדהים. רק איזשהו מותג מאוד נחשק, שאם אני אשיג אותו אז אני ארגיש ואני אהיה מאושרת, או רק משהו שאין, כי מה שיש הוא כבר אוטומטי, הוא כבר לא מספיק, הוא לא מספק. הוא לא מספק. כן, זה ככה כן, בהקשר מאוד קטן על מה שדיברת על מדיטציה ומיינדפולנס, שבסופו של דבר מביאים אותנו לכדי נוכחות בחיים שלנו כפי שהם, לטוב ולפחות טוב. נכון. אמ, אז כאילו בהמשך של כל מה שאנחנו מדברות עליו, זה קפצה לי בראש שיחה שהייתה לי, אני לא אגיד עם מי, אבל תגידי. את יודעת עם מי. אמ, אוקיי. רק אגיד שזה בן אדם שגם בתוך המשפחה שלו עבר איזושהי טראומה מאוד מאוד קשה. אמ, אה, שאחותו איבדה את בעלה ב7 לאוקטובר. הם היו בבית שלהם, בבית של ההורים שלו יותר נכון, והם עשו שם שבת, ואז בשבת קרה מה שקרה, והוא היה בין הראשונים שיצאו החוצה עם נשק, ביחד עם אח שלו, בשביל לסייע, והיא רצה אחריו, והיא ראתה אותו נרצח לה מול העיניים. היא הצליחה לברוח, היא חטפה כדור בעצמה, הייתה שם טראומה קשה מאוד עבור אחותו, והיא איבדה את בעלה בעצם ביום הזה, ומאז זה משהו שכאילו הולך איתה. אמ, והשיחה שהייתה לי איתו בעקבות זה היה על הקושי שיש הרבה פעמים להורים להתמודד עם הכאב שלה ועם הטראומה שלה, כי הורים נורא רוצים שהילד באיזשהו שלב שלא ימשיך יכאב הלאה, לו. שימשיך כן. הלאה גם. יכולה להגיד לך כאימא שלראות את הילד שלך כואב, פיזית או נפשית, זה אחד הדברים הכי קשים, אם לא קשים, הקשה ביותר שיש. קשים מאוד. וכאילו, את יודעת, כשדיברנו אמרתי לו: "תראה, בסופו של דבר הם ההורים שלה, וכהורים שלה הם רוצים לראות אותה ממשיכה הלאה בחיים שלה, ושהיא תהיה מאושרת ושיהיה לה טוב, לא כי הם שכחו אותו, כי לפי מה שהוא מספר הם אהבו אותו כמו הבן שלהם. הוא היה בן בטוח. אדם מדהים, אבל כשההורים רואים את הילד כאילו תקוע באיזשהו מקום, או מתקשה להתגבר, אה, זה משהו שפוגש אותם, בינם לבין עצמם, זה אפילו לא חייב להיות קשור אליה, זה פוגש אותם מהמקום של הפחד האישי שלהם. מה, היא לא תתחתן, לא יהיה נכדים, היא לא יהיה זה.
היא לא תמשיך הלאה בחיים שלה, היא לא תעבור את זה, אולי היא תפגע בעצמה בעקבות זה, אולי כאילו זה יגיע למצב כזה שהיא מבינה? גם להורים אנחנו יש תמיד את עושים העולם הפנימי השלכה שלהם. כן, השלכה. כי זה בסוף הרבה פעמים הקושי שלנו לפגוש כאב של בן אדם אחר מפגיש אותנו עם עם הכאב הכאב שלנו, שלנו. ואז משם מגיע הרבה פעמים הצורך לטפל בזה, או לתקן את זה, או לשנות את זה. ובואי, גם כשמדובר בטראומות הרבה פעמים, זה סיפור, בסוף הוא קרה לה, אבל זה משפיע על כל המשפחה. זה פוגש את בטח. כל התא המשפחתי, וכל התא המשפחתי דרוך, או את יודעת, מתמודד עם זה בהתאם, כל אחד מהמקום שלו. בסוף גם הם איבדו אותו, כן? אבל אני גם חושבת עליה, שבסוף, את יודעת, זה לא כמו כשאת מאבדת חברה טובה, או אח או אחות, זה לאבד גם את הבן אדם רצית לבנות איתו את החיים שלך, כאילו, כן. כמה זה קשה. הידיעה החלומות, השאיפות, שהכל, הכל הרצונות. זה אבל, כאילו, מטורף, שגם ככה מאוד מאוד קשה להרגיש אותו, ואני כאילו רוצה לבוא גם ולהגיד שזה בסדר לאפשר לאנשים לחוות את האבל. מה זה בסדר? זה חובה. זה חובה לתת לאנשים לחוות את האבל, כי על אף, כאילו, על כמה שאגב, שזה אבל קשה לנו. הוא נמצא בהמון דברים. פרידה נכון, מבן זוג, פרידה מחבר או חברה טובים שהיו לנו, בטח, לא מנסיבות של בטח, מוות, פרידה ממקום עבודה, פרידה כל דבר שהוא סוף בעצם, יש מקום להתאבל עליו, נכון, לעשות נכון, איתו סגירה נכון, מסוימת. אבל מתפרש כמשהו נורא גדול, מפחיד, קשה, רע. נכון, הוא גדול, הוא מפחיד, הוא קשה, הוא כואב, אבל הוא לא רע. הוא יכול ללמד אותנו המון, הוא יכול לעזור לנו בהחלמה מדבר מאוד מאוד קשה שקרה, ואם לא נאפשר לעצמנו, בעצם התחלתי אז לדבר על הפודקאסט שישבתי פה, אם לא נאפשר לעצמנו להיכנע, שגם להיכנע נשמעת מילה נורא רעה, זה לא, להיכנע זה להסכים לקבל. להרים ידיים ולהגיד, אני מסכימה לקבל את המצב. אז אם לא ניתן לעצמנו להתאבל באמת ולהיות, הרי זה, בסופו של דבר זה הכל עניין של סמנטיקה, גם של בחירת מילים. אם היו קוראים לאבל ורוד, לצורך העניין, איך היינו מסתכלים על זה? סתם, את יודעת, המילה והמשמעות שלה, איך שהתרגלנו, איך שזה הצטייר בחיים שלנו, נכון, לפעמים זה גם הולך. אבל אם אני יודעת שדבר כזה, שהוא קשה וכואב, יכול גם בסופו של דבר להרחיב אצלי משהו מסוים, המפלצת כבר לא תהיה כזו מפלצת. עכשיו, ברור, אבל יכול לבוא לא עלינו, מגוון דרכים, אבל כל תהליך יש לו גם סוף בחיים האלו, וכל סוף יש בו גם מין ההתאבלות. זה דבר נכון. טבעי, אני גם, את יודעת, זה טבעי. במהלך השנה הזאת איבדתי את בן דוד שלי, שבפתאומיות יצא לרוץ בבוקר וחזר הביתה, הרגיש לא טוב, וזה היה מאוד מאוד מהר, והוא פשוט בן אדם חתיך על, הדבר בריא. הזה, מה זה נפוץ כאילו לאחרונה? וואי, נכון. אני שומעת על כל ותראי, כך הרבה מקרים כאלו. כל המשפחה הייתה המומה, ואימא שלו, שהיא אהובת ליבי והיא האישה הכי מדהימה שיש, היא כאילו, לראות אותה היה כאילו, וואו, זה היה כאילו שובר, שובר, שובר. ואני זוכרת שאחד הדברים שכל הזמן באו ואמרו לה זה, "את חייבת לקום מזה, את חייבת לקום מזה", ואני כאילו שמעתי את זה וזה עשה לי רע. כי כאילו, מה זה הציפייה הזו בכלל? כן, ומה זה להחדיר לבן אדם כן, כזו ציפייה לא ריאלית גם? את חייבת עכשיו להיות חזקה בשביל הילדים, את חייבת עכשיו להיות, את חייבת לעבור את זה. אני מכירה את סליחה, זה הנכדים שלך, מהבשר ותחשבי שלי על זה, ממש טוב. ותחשבי על זה, כאילו תנו לבן אדם, שנייה, תנו לבן אדם לעבור, תנו לבן אדם, קרה פה עכשיו משהו. כן. קרתה פה טראומה, קרתה פה, כאילו יש פה פצע מטורף ותישאר צלקת, שזה גם, את יודעת, הרבה אנשים כאילו לא מבינים, זה פוסט-טראומה לכל דבר. כן, הרבה אנשים לא מבינים גם כאילו אגב, טראומות, הן לא באמת עוברות. הפצע הצלקת, סליחה, תישאר מהפצע, תישאר שם תמיד. אנחנו פשוט נהיה אחרת בתוך הדבר הזה, אבל זה ייקח זמן. וצריך לאפשר את הזמן הזה. צריך להפסיק לגרום לאנשים לחשוב שיש time frame, אוקיי, קחי לך כמה ימים עכשיו להתאבל על זה כן. שאיבדת את הדבר הכי חשוב מי בחייך. מגדיר? כן, אין, אין. זה ייקח כמה זמן שזה ייקח, ולעניות דעתי אפילו,
זה יהיה, אני נזהרת מלהגיד מהר יותר, אבל זה יהיה קל יותר אולי, אם הבן אדם בצד השני יבין שאין איזו ציפייה גדולה ממנו. להפך, יש לו את הרשת ביטחון הזאתי וואו, את לא מבינה להתפרק כמה זה בשלווה. משנה. את לא מבינה כמה זה משנה. אני זוכרת כשהייתי בדיכאון אחרי לידה, ובאמת הייתי לא תפקודית, ועם כדורים והכול, ופשוט עקרנו את עצמנו מכאן, כאילו מהבית הזה שלנו, ועברנו לגור אצל ההורים שלי, כי זוהי הייתה בת חודשיים, מישהו צריך לטפל בדבר הקטן הזה, אני לא הייתי שם כדי לטפל בה, נפשית לא הייתי, פיזית הייתי, הייתי צריכה המון תמיכה. פשוט עברנו לגור אצל ההורים שלי, לא ידענו כמה זמן זה ייקח. ואני זוכרת שעם כל זה שמאוד מאוד דאגו לי, ומאוד, מתוך הדאגה המטורפת הזו, ומתוך ההיכרות של האנשים איתי, ועם הכוחות שלי, ועם מי שאני, הייתה ציפייה מאוד מאוד גדולה של קומי על הרגליים ותחזרי הביתה. יש לך ילדה קטנה שאת צריכה להיות שם עבורה, נולדה כאן תינוקת, ואני זוכרת כמה הדבר הזה לקח אותי עוד יותר לתהום. גם דיברתי עם המטפלת שלי על זה בזמנו, והיא אמרה, תעזבו וואו, אותה, וואו. תעזבו אותה. את לא צריכה לחזור עכשיו הביתה, להפך. ואני זוכרת שהייתי אומרת להם את זה כל הזמן שהמטפלת שלי אמרה, כדי שתהיה לי את החותמת, את הגושפנקה הזאת שזה בסדר. יש לי הוכחה, כן, כאילו כן, ואיזה משוגע שאת צריכה כאילו להרגיש שאת צריכה לספק. כן, זה מטורף. זה מטורף, ואני כאילו בא לי נורא לבוא ולהגיד שצריך לאפשר לאנשים לעבור את הדברים, כי זה גם ככה יש בפנים איזושהי מלחמה מאוד מאוד גדולה גם ככה, ומסע האשמה מטורף על למה אני מרגישה את זה בכלל. אני לא רוצה להרגיש ככה, אני רוצה שהכל יהיה ויהיה ויהיה ויהיה, וכשבאים ואומרים חייבת, ולמה לך, או חבל, זה או סוגר, זה זה סוגר, זה סוגר, עושה ההפך הגמור. כאילו אתם לא תראו אף בן אדם שנמצא במצוקה, וזה שתבואו ותגידו לו חבל, או זה שתבואו ותגידו לו פשוט תירגע, או זה לא, בדרך כלל זה אפילו מפעיל יותר את מערכת העצבים, ולא מרגיע אותה. וזה בסדר לחוות ולעבור את הגלים האלה, אנחנו כולנו בנויים אחרת. ויש המון המון מורכבויות בתוך כל הדברים האלו, ואף אחד לא צריך להרגיש שהוא באיזה מרוץ להרגיש טוב יותר. אנחנו מרגישים לא טוב, נכון, זה לא שאנחנו רוצים שזה יתגלגל לאיזשהו מקום שאין חזרה ממנו, אבל אנחנו גם לא רוצים להרגיש מישהו יושב לנו שאנחנו לא ככה. בסדר. כן, נו, נו, ועכשיו, ועכשיו, ועכשיו. וגם יותר מזה, אנחנו לא צריכים לשבת לעצמנו ככה, נכון, שזה טריקי מאוד מאוד, מאוד. לדחוק בעצמי, לצאת מאיזשהו מצב שנכנסתי אליו, שאני נמצאת בו, הרי בסופו של דבר ביקורת עצמית היא הרבה יותר מטורפת, קשה מביקורת חיצונית. בסוף אתה בפני עצמך, איך שאתה מדבר אל עצמך בחדרי חדרים, איך שאתה פוגש את עצמך, באיזה עיניים אתה רואה את עצמך, זה הכי קשה. ואם אתה לא תאפשר לעצמך, הסביבה תתנהג בהתאם. בסופו נכון, של דבר זה מראה, מה שקורה בפנים מקרין על מה שקורה בחוץ, ואם אני אתן את הלגיטימציה, זה גם יחזור אליי בחזרה. נכון. אז לדעת לא לשבת לעצמי עם סטופר למתי הדבר הזה נגמר, או מתי הוא מתחלף, אלא בוא נלמד את זה רגע. בדיוק היום בבוקר דפדפתי בספר שלי ותהיתי כאילו מה אני אשים היום בסטורי, והדבר הראשון שעלה לי זה במקום לשאול את החיים למה זה קורה לי, לשאול מה זה מנסה ללמד אותי. לנסות לבוא ממקום כזה, בלי סטופרים, בלי מודד זמן, אלא להיות. להיות, לבדוק, לשאול, לא לפחד. לבוא אולי ממקום של סקרנות ולא ממקום של שפיטה. במקום לשפוט את מה שקורה לי, להיות סקרן אולי אני אנסה ללמוד את זה. מה יש לי ללמוד אני מהדבר עושה את הזה? זה המון אגב, כשעולה בי פחד לגבי משהו שאני צריכה לעשות, אז אני מנסה לקחת את הפחד ולהמיר אותו לסקרנות. לנסות לקחת את התחושה של הפחד ולתעל אותה למשהו דווקא מסקרן, לנסות לחקור את זה. אוקיי, מה מפחיד אותי בדבר? לנסות באמת
ללמוד את זה, אולי הייתי עושה את זה המון כשהתחלתי ללמד, הייתי כל כך מפחדת לעמוד מול כיתה בהתחלה, ואז לקחתי את זה דווקא למקום של סקרנות. משם זה הפך להיות ממכר מהר מאוד, אבל כן, זה נכון, לנסות לקחת תחושות פחד ולהפוך אותן להתרגשות, ואין ספק שעקביות והתמדה בדברים האלה, בסופו של דבר זה מה שנותן את התוצאות. נכון, אתה צריך נכון, לפעול, להרגיש, להיות בזה, ומשם אוטומט יכול להשתנות גם, סליחה. כן, נכון. זה באמת זה תקשיבי, וואו, עברנו פה דרך כל כך הרבה דברים מלא. שהולכים להתחבר לנו גם לדברים אחרים שנדבר עליהם. אני כאילו בא לי, מהמקום שלי לסכם את זה ולהגיד וזה גם משהו שלקחתי אגב מהקורסים שני אדרי, אמ, על זה שהרבה פעמים כשאנחנו מאוד מאוד קרובים לבן אדם, אז על אחת כמה וכמה יש לנו פחות את המקום של לבוא לטפל או לתקן, כי יש לנו היקשרות רגשית עם הבן אדם הזה. אנחנו מעורבים רגשית. כן. אמ, וכשזה מגיע לדברים קשים שקורים גם בתוך משפחה ודברים כאלה, אז על אחת כמה וכמה אל תנסו להיות המטפלים. אל תנסו להיות המטפלים, אני גם אגיד לך מעבר לזה, אתם יכולים לנסות, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד לא בשום יעבוד. צורה. אני יכולה להגיד לך שאני פוגשת את זה המון עם אימא שלי, אני זוכרת שכשהייתי צעירה יותר, אימא שלי ישר זיהתה עליי את האופי הטיפולי, והיא אמרה לי, כל החיים היא דחפה אותי. בעוד שאני עסקתי באופנה ורציתי וזה, אימא שלי כל החיים אמרה לי, את צריכה להיות מטפלת, יש לך את זה, יש לך את זה. היא אמרה לי, את תהיי מטפלת, אני אהיה המטופלת הראשונה שלך. והיום, אני יכולה להגיד לך, לא, no, no. no, no. כן, אז לא. אפשר לנסות, זה לא מצליח, זה לא יעבוד. אין. כן, אני חושבת שכבני משפחה וחברים, הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות זה פשוט נוכחות. תהיו שם. בלי לנסות לתקן, אולי לשאול מה יתמוך, מה יעזור. זהו, באמת, כאילו לא מעבר לזה, ופשוט להקשיב, להיות שם. לפעמים נוכחות זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות על לבן אף אדם. שאנחנו כן מאוד יכולים לעזור גם לחברים, נכון, תמיד נכון, יש לנו דרך לתת עצות, לתת פתרון, לתת רעיונות, אבל זה לא יכול לבוא על חשבון האדם, כלומר, על חשבון מה שהבן אדם באמת צריך. נכון. זה, לשאול, זה בסדר גם לשאול, מה כן. יעזור? אולי יעזור לי כרגע שתתני לי עצה. כאילו, ואז אני גם אגיד לך, אני רוצה. אבל כן, אולי זה גם מתחבר לי לאוטומט שלנו לפעמים, שאנחנו פשוט לא חושבים על זה, פשוט, כן, אני אתקן לך עכשיו, אנחנו גם לא באים בגישה של, אני אתקן לה את זה. זה כאילו אני יכולה אוטומטי, לעזור, אני יכולה אני לעזור, יודעת אני איך, אעזור, אני כן, אעזור. כן. ושוב, כמובן שהכל תמיד מגיע ממקום טוב, אבל לפעמים כן, גם המקומות הטובים יכולים לייצר עוד חרדה או עוד מועקה, אז פשוט לעשות את זה עם מודעות מסוימת, עם נוכחות מסוימת של האם מה שאני יכול לעשות כרגע הוא יעזור, הוא יתרום, כן, ולחשוב על זה רגע. אמ, ואולי זה גם יביא אותנו אפילו לנושא הבא שיהיה לנו בפודקאסט הבא, אולי על יואו. מערכות יחסים, שזה בכלל כאילו יכול להיות נושא מטורף. שגם לך וגם לי יש הרבה מה להגיד בנושא. במיוחד שנלך מערכות רגע. יחסים רומנטיות או, ורעילות, או. שזה כאילו, וואו. כן, היי. כן, זה הולך כל הדרך למערכות יחסים בתוך המשפחה, ואיך גם לדעתי זה משפיע החוצה, אצלי לפחות. כן, אז יהיה לנו משהו לא רק ממש משפחה, חברויות, חברויות, הכל, כל מערכת יחסים. מערכת יחסים באשר מערכת היא. יחסים עם עצמנו. כן. זה הכל מורכב ממערכות יחסים בסוף, שלנו עם עצמנו, שלנו עם העולם. אה, כן, אז יהיה לנו מעניין. יואו, איזה כיף! מה זה? יואו, בא לי. איזה כיף היה לדבר על הכל. ממש. וואו, עכשיו לערוך את זה. זה את. מומחיות שלך, מקצועיות נכון, שלך. לקחתי את זה על עצמי, אין מה לעשות. כן, כל אחד והדברים שהוא טוב בו, ואת טובה בזה. תודה, תודה. ניפגש. כן, ניפגש.